כמו שהיום בקושי רואים, אבל אני הטיפשה לא רציתי לקחת את החיים שהציע, שרצה להגשים. מישהו פעם עזב אותי ככה ועלה על מטוס למקומות רחוקים, ונשארתי ריקה משותקת מפחד שיהיה לי רק טוב ורגוע בפנים. מישהו פעם אהב אותי ככה כי רציתי לטעום מהכל בחיים. עברי תשתה, עברי, שתירגע קצת. צוחחו, אני ארגע. אתה מחכה. שירי. וואו. איזה עוצמה זה, על במה עם קהל והסיפור והילד והשיר הזה. ואני רואה שאת לא מצליחה לנשום ואת מנסה לקחת אוויר, והאוויר לא נכנס לריאות. וואו, את כל כך התרגשת שמבין השורות רציתי נורא להקשיב לך, לקחת מה שאני יכולה. את שרה יפה. את שרה מאוד יפה. תודה, תודה. תודה רבה. פורטיס. שרה נהדר. תודה רבה. באמת. תודה פורטיס, תודה. ואני אגיד עוד דבר, אני חושב שאני קלטתי שאת שרה וקשה לך לנשום, ואני חושב שאת אמיצה אחרי כזאת מחלה מחורבנת ומסריחה לעשות משהו שצריך להשתמש בנשימה. את יודעת מה אני מתכוון? ואת זה אני מעריץ בך הכי הרבה. אני יודעת בדיוק למה אתה מתכוון. עברי. את יודעת, שמעתי כבר כמה אנשים מחריבים את השיר הזה בתחרויות שירה. אני חושב שזה שיר נורא קשה, באמת קשה לשיר אותו, גם טכנית הוא קשה, בייחוד כשאתה מתרגש, זה כל רגע משנה סולם, זה קשה וצריך לנחות בסולם, אבל את צלחת את זה מאוד מאוד יפה וגם היית עדינה איתו, וזה הדבר האמיתי בשיר הזה. אהבתי את מה שעשיתי איתו, קשקשת את המילים לגמרי, אבל זה לא היה משנה, כן. אני אהבתי את זה. אני יכול לומר שאני מקנא בך, עברי. מישהו רוצה לשיר שיר של אחד השופטים, והוא שר את זה טוב. לא רק שטוב, שהשיר מקבל משמעות. יפה לראות שמהמקום דווקא הכי נמוך, בתהום שהיית בו, המקום שהכי קשה להתרומם, ואת צריכה לאסוף את עצמך ולא ליפול. ועדיין, אחרי כל השנים, עוזרת אומץ כדי להגשים את החלום שלך. אני פשוט התחברתי אלייך, אישית, מוזיקלית, הטובה. תודה רבה, משהו, תודה. אני אתחיל את ההצבעה, ואני הראשון. ברוב כבוד אני אומר לך. אני אומר לך כן. כן! אני אצטרף למשה וגם אני אגיד לך כן. יש! פורטיס! טוב, זה ברור מאליו, וכמובן שאני אומר לך...